טוב, אז שוב ערב טוב לכם. אני משמש לאיזושהי אחידות אורמורפית שלא קיימת של הצוות שלנו, וכפי שפנינה כבר אמרה והסבירה לכם, היה לנו הרבה מאוד דיונים מאוד מאוד מעניינים, ובעיניי, אני חייב לומר לכם בפתיחת הדבר, זה היה תהליך מין מסע לימודי מרתק. אחד הדברים שאני שואל את עצמי תמיד, מה אני עושה במכון שלנו, אני אומר לכם, שבעיניי הדבר החשוב הוא תהליך הלמידה. המחקר שמאחוריו קיימת הלמידה. אני באתי לנושא הזה של השתלבות חרדים בכלל במערכת, ובעיקר סביב הסיפור חוק טל, לפני כשנה פלוס, עמוס הזכיר את זה קודם. אני מוכרח לומר לכם שבתחילת הדרך המרתקת הזאת, הייתי גם בור וגם ברור. היו לי דעות מאוד ברורות של, נאמר, רענני סלש תל אביבי, שנולד כאן למשפחה חילונית, שחי חיים חילוניים מודעים לכל הדרך. ותוך כדי התהליך המאוד מאוד מעניין הזה של הלמידה המשותפת שאנחנו עשינו בערבים ארוכים, למדנו לא רק להכיר זה את זה, אלא גם בעצם להכיר את המורכבות של הסוגיה. אני רוצה לומר לכם שאני היום הרבה פחות ברור והרבה פחות בהיר לגבי הסוגיה שאני הולך להציג בפניכם. יש כאן איזושהי סתירה פנימית, אני לכאורה אמור להציג לכם את התמונה בבהירות, אבל אני אומר לכם בכנות רבה שהתמונה איננה בהירה, איננה ברורה, איננה עשויה מקשה אחת, מחייבת הרבה מאוד חשיבה, אבל הלקח העיקרי שאני רוצה לומר לכם בתחילת הדברים הוא שצריך ללמוד את העניין הזה לעומק. צריך להכיר את המטריה בצורה יסודית ולהבין שיש לנו עסק עם בני אדם, הייתי אומר אם יש לנו עסק עם אחים. ואולי זה המוטיב העיקרי שעליו אני רוצה לדבר במשך כמה דקות שאני הולך לדבר כאן. אנחנו התלבטנו וחשבנו מה לזה ולביטחון הלאומי, ובסופו של דבר אני רוצה להפנות תשומת לבכם לסיפה של השיקופית הזאת שמדברת על כך שאנחנו מאמינים שלמעשה ההתמודדות על הסוגיה של השתלבות החרדים בחברה הישראלית היא אחד האתגרים החשובים ביותר במבחן עיצובה של הדמות העתידית של החברה הישראלית. למעשה כרגע אנחנו נמצאים באיזשהו מפגש, באיזשהו צומת של שלושה תהליכים חזקים מאוד, חלקם מתת-קרקעיים, אבל חלקם מדי פעם מגיעים לפני השטח. האחד, זה מה שקורה בחברה החרדית עצמה, והשאלות הרבות מבפנים ומבחוץ, כלומר מתוך הקהילה עצמה ומחוצה לה, לגבי איפה החרדים ולאן הם הולכים. הציפיות של הציבור החילוני, מה שזה לא יהיה, למה שנקרא שוויון בנטל, למרות שהחברה שלנו היא לא חברה שוויונית כלל ועיקר, ואנחנו כולנו יודעים את זה, יודעים את זה לצערנו היטב, שזה דבר קיים, חי, הציפיות האלה. אבל יש גם נושא נוסף שהוא הרבה יותר קונקרטי, ואני רוצה אסיר תודה לאלה בצבא שעזרו לנו בחשיבה שלנו, שמדברת גם על הדבר הקונקרטי שנקרא צורכי בניין הכוח של צה"ל, כולל גורמי הביטחון הפנים, שלקחנו אותם בחשבון בתוך כל הסיפור המורכב הזה. כמה מילים לגבי הציבור החרדי. הדבר החשוב מבחינתי להזכיר ולהדגיש שוב ושוב, אין הציבור הזה עשוי מקשה אחת. היו אצלנו בקבוצה שלושה אנשים שאפשר להצביע עליהם כביכול כחרדים, כל אחד מהם מייצג ומשקף עולם אחר. חשיבה אחרת, דרכים אחרות. יש ביניהם גם כמובן מכנים משותפים. דבר שני, בתוך החברה הזאת, שהיא כביכול מבחוץ נראית כאילו היא מסודרת ומתויגת, ניכרים בתהליכי שינוי שתכף אני אדבר עליהם, אני יכול להעיז ולומר תהליכי שינוי משמעותיים. אנחנו מדברים עם, על חבורה, על מגזר נקרא לזה, או על קבוצה של אנשים שכבר היום הם כ-12.5% מהאוכלוסייה היהודית, ובעוד 20 שנה, בנתון הנוכחי, שכנראה לא ישתנה, של 5% ריבוי טבעי לשנה, יגיעו לכלל כ-25% מכלל הציבור היהודי בישראל. תחשבו על זה במונחים חברתיים, במונחים כלכליים, אבל גם במונחים פוליטיים. אחת הבעיות העיקריות שכן לצערנו הרב מאפיינת את הקבוצה הזאת, את המגזר הזה, זו הכנסה ממוצעת נמוכה, מדובר באוכלוסייה שהיא בעיקרו של דבר ענייה, אנחנו יודעים את זה. כלל האצבע שאפשר לזכור אותו אולי, כ-6,000 שקל לחודש למשפחה, כמחצית ממשק בית לא חרדי ממוצע. זאת אומרת, הממוצע שלהם הוא 50% מהממוצע שלנו.
בעיה קשה מאוד שהם מתמודדים איתה וראוי גם לנו להתמודד איתה. זה נובע בין השאר מנושא של בעייתי ביותר של שיעור התעסוקה, בעיקר של הגברים, 45%, אגב הנשים 62% בקרב האוכלוסייה החרדית, וזה לעומת 80% או כ-80% בקרב הלא חרדים. העובדה שאני מדבר עליה כאן, הנושא של שיעור התעסוקה הנמוך, משקף אובדן תוצר של 12 מיליארד שקל לשנה. אם אתם זוכרים מה שנאמר במושב הקודם, דיברנו על 4 מיליארד שקל קיצוץ, כן או לא, בתקציב הביטחון, או 3 מיליארד, מה שצבר הסביר. כאן יש לנו 12 מיליארד שקל, שעל ידי יצירתיות, על ידי בנייה של יכולות תעסוקה ועבודה, ישקפו איזשהו שינוי מאוד משמעותי בכלכלה הלאומית שלנו. ועוד לענייננו ספציפית, אני יוצא שני מספרים שהתקבלו כמושג, שנתון גיוס חרדי של בנים בלבד כמובן, על זה אנחנו מדברים, יש כל מיני מספרים, פחות מ-8,000 אנשים, הם יהיו בערך 15,000 ב-2025. אני רוצה כאן להצביע על עובדה שאולי לא מוכרת לחלק מכם, והיא שיש חרדים שמתגייסים ומשרתים בצה"ל, לא רק בגדוד הנחל החרדי נצח יהודה, אלא גם במסלולים רבים ומגוונים בצה"ל. הנקודה החשובה בעיניי שבשנים האחרונות, נקרא לזה מ-2007 בתור איזה חיתוך, מספרם הולך וגדל, והוכפה למעשה פי 5 מאז 2007. נכון שהמספרים הראשונים היו מספרים נמוכים, אבל המספר הזה של הגידול בהחלט הולך ומתקיים לאורך זמן. דיברתי כאן על הנושא של השינויים, הם לא רק באים לידי בחברה החרדית, הם לא רק באים לידי ביטוי בצד הצבאי, גם בצד חברתי נקרא לזה, שימו לב מצד ימין לשיעור הגידול בשנים האחרונות של סטודנטים חרדים שלומדים לימודים כלליים, כולל באוניברסיטאות מעורבות נקרא לזה, מ-3,000 ל-7,500, גידול ענק, ושימו לב גם כן לשיעור בתעסוקה ממוצעת של גברים חרדים, שבהחלט היא גם היא משמעותית, אם כי כאמור בהחלט איננה מספקת. מאידך גיסא, אנחנו בהחלט יודעים ומדברים ולא יכולים להתעלם מהגידול המאוד מאוד משמעותי על פני שנות המדינה באלה שהם אינם משרתים ומספרם הולך ומצטבר, מההתחלה היו 400 ואנחנו מדברים היום על סדר גודל של 50,000 אנשים מהקהילה החרדית שהם היו צריכים להתגייס והם לצערנו הרב אינם מתגייסים, ובהחלט המספר הזה לדעתנו צריך להשתנות. לצורך העניין הזה התחילה כבר בשנה שעברה סביב הסיפור של חוק טל וביטולו על ידי הבג"ץ. אחר כך היה כמובן ועדת פלסנר, יוחנן פלסנר נמצא איתנו בכדי להעיר לנו באלף את, את הנושא מזווית הראייה שלו, ועכשיו אחרי הבחירות הוקמה ועדת שרים לעניין הזה בראשותו של יעקב פרי, עד יוני צריכה להגיש מתווה. אנחנו לא יודעים עדיין בדיוק מה המתווה, אבל על פי ההסכמים הקואליציוניים שהקיבו את הממשלה, בצד ימין אתם יכולים לראות את עיקרי המתווה, כאשר הדבר החשוב, אנחנו מסכימים ומקבלים אותו, הוא הנושא של חיבור העולם התורני למרחב הריבוני, והגבלת מספר, מה שנקרא היום המתמידים. כלומר, אלה, מה שקראו פעם עילויים, הטענה היום צריכים להשתמש במילים הנכונות, וזה המתמידים. יש שם סוגיית הגיל, כנראה 21, זה הגיל שמסתמן. יש מרכיבי שירות רבים שתכף אני אזכיר אותם, ושאלת האכיפה, איך יוצרים מצב גם תמריצי וגם אכיפתי, שאלה שהיום אינם משרתים בצה"ל ואינם משולבים, יעשו זאת בעתיד. בצד שמאל, אתם יכולים לראות את ההערות שלנו, אנחנו חושבים שבסופו של דבר המתווה, כפי שמוצג, גם על ידי דוח פלסנר וגם על ידי ההסכמים הקואליציוניים, בסך הכל הוא מאוזן ומעשי ועשוי לשמש כבסיס נאות להתקדמות בכיוון הנכון, אם אכן הוא יתקבל, ועוד לא ברור בדיוק מה יקרה שם ומה יהיו הכוחות השונים שיפעלו. יש כמה שאלות שאנחנו חייבים לשאול וחייבים לצאת ביטוים בחקיקה שתהיה. מי יקבע מי הם המתמידים? דובר על 1,800 כאמור. אנחנו טוענים שהמוסדות החינוך שלהם, הם עצמם, צריך לקחת את האחריות, אחריות גם מבחינת הקביעה מי זה יהיה, וגם האחריות לאלה אם הם לא ממלאים את התנאים האלה. אבל אנחנו חושבים בעיקרו של דבר, והדבר השלישי הוא הדבר העיקרי מבחינתנו. אנחנו רוצים לראות יישום הדרגתי של התקדמות ברורה, מה שלא היה בעבר בצורה מספקת, בגיוס של חרדים.
כיוון חייב להשתנות, ולדעתנו גם יכול להשתנות. אנחנו רוצים להדגיש את האיזון הנכון שצריך לבוא לידי ביטוי בין תמריצים מצד אחד, בעיקר לפרט, למול סנקציות, בעיקר מערכתיות, והזכרתי קודם את הנושא של הישיבות ובתי הלימוד של המתמידים למיניהם. אנחנו רואים את כל הנושא של הגיוס במתווים שונים שתכף אני רוצה לדבר עליהם. אני רוצה להדגיש הדגשה יתרה, מדובר הרבה על נושא של שירות לאומי. ההערה העיקרית שלנו, שירות לאומי חייב להיות התנדבותי ולא חובה. וההערה האחרונה שלנו, חשוב לחשוב על סקטורים אחרים. אם נגיע למצב בעתיד שכ-23% משנתו של חרדים גברים יהיו מתמידים, אנחנו רואים חלוקה פחות או יותר של עוד, נקרא לזה, סקטורים שונים של שירות, שהדבר העיקרי שלהם הוא יהיה שהמערכת תאפשר להם את אורח החיים שלהם בתוכם. יהיו, ימשיכו להיות ויגדלו מספר היחידות הייחודיות, זאת אומרת, אלה אותם גדודים שכנראה יגדלו במספרם. גיורא איילנד הזכיר את זה בפעם הקודמת. מסלולי שחר, שירות חרדים השונים שיחייבו את צה"ל להתאמה של הרבה מאוד סוגיות על מנת לאפשר את ההשתלבות שלהם. משמר אזרחי, מה שאנחנו רוצים, שיקח את כל אלה שהיום הם מגויסים או שיהיו מגויסים בעתיד לכיבוי אש, למשטרת ישראל, לשירות בתי הסוהר ולמגן דוד אדום. וכמובן, שירות האזרחי, שגם הוא חייב לקחת את תפקידו, כך שבסופו של דבר יכול להיות תמונה מאוזנת ומעניינת של אנשים שיגייסו מקרב העדה החרדית. כפי שאמרתי, המטרה שלנו היא הגדלה הדרגתית אך ניכרת של שיעור הגיוס. מבחינת צה"ל הוא צריך להיערך גם לשירות נפרד ביחידות הייחודיות וגם לשירות משולב, שהוא הרבה יותר בעייתי מבחינת צה"ל, איך מאפשרים שירות של חרדים בתוך יחידה שיש בה נשים, שיש בה כל מיני שאלות אחרות שהן שאלות לא פשוטות. אנחנו טוענים, נושא שצה"ל צריך לקחת על עצמו למידה ניכרת, הרחבה של הכשרות שהן אזרחיות בטבעם. על המשמר האזרחי אני לא אדבר עכשיו, אבל זה יהיה המערכת לדעתנו שצריכה לתת מענה לשירותים הלא צבאיים של ביטחון הפנים. ואנחנו חושבים ומדגישים שכל הסיפור הזה יהווה אתגר משמעותי לערכי צה"ל, וצה"ל צריך לדעת שהוא צריך להתמודד עם זה. כשייכנסו פנימה החרדים במספרים שאנחנו רוצים שייכנסו, זה יהווה אתגר משמעותי לצה"ל בסוגיות של נאמנות למדינה, מקור הסמכות, שירות נשים ועוד שאלות אחרות שצה"ל יצטרך להתמודד איתן, והן לא יהיו פשוטות. אבל בעת ובעונה אחת אנחנו רוצים להדגיש בפניכם שהבעיה איננה יכולה להסתכם ולהתמצת בסוגיה של שירות בצה"ל, אלא ההפך, השירות בצה"ל קשור למערכות חברתיות כלכליות אחרות שחשוב חשוב מאוד לייצר מצב שונה, לא רק בתחום הזה של שירות אלא גם בתחום של תעסוקה ובתחום של החינוך. ואנחנו חושבים שהנושא הזה מחייב ראייה ממלכתית כוללת שמשלב את שלושת הדברים האלה: שירות, למידה ותעסוקה. שלושת הדברים האלה הם דברים שיכולים לשנות את המצב מיסודו, אבל כל זה צריך לבוא תוך הידברות רב-ערוצית, מכיוון שאנחנו צריכים להסיר את הבעיה אולי העיקרית שיש לנו, וזה חומות ניכור הדדי, והייתי אומר אפילו לפעמים פחד הדדי, גם של החרדים מהחילוניים וגם של החילונים מהחרדים, דבר שמפריע לנו מאוד להתקיים יחד כעם אחד. לכן ההמלצות שלנו בצוות בעיקרו של דבר הם כדלקמן: אנחנו חושבים שיש לנו כאן בעיה, אבל זה הזמן להפוך את הבעיה הזאת להזדמנות. אנחנו חושבים שההזדמנות הזאת יכולה להיות הזדמנות חשובה מאוד לעם ישראל על כל מגזריו. אנחנו טוענים שגיוס חרדים ללא הרחבת מעגל התעסוקה והעמקת החינוך הכללי, לא יצלח. זה לא רק בעיה של גיוס, אלא זה בהחלט גם בעיה של חינוך ותעסוקה, והייתי אולי מדגיש מאוד מאוד את נושא התעסוקה. העיקר מבחינתנו, וחשוב ביותר, לייצר תהליך של שינוי. הוא כבר התחיל, אנחנו חייבים להאיץ אותו, ולהביא אכן לשינוי בכיוון, כך החרדים יהיו חלק בלתי נפרד מעם ישראל. כפי שאמרתי קודם, זה יחייב שינויים מאוד משמעותיים והתאמות בצה"ל. יש כאלה שמבינים ומציגים שזה יעלה הרבה כסף, זה נכון. אצלנו ניתחנו גם במקרים קודמים איך מדינת ישראל התגייסה גם בשנות ה-50 וגם בשנות העלייה מברית המועצות לשעבר למשימה הלאומית, השקיעה הרבה מאוד כספים על מנת להביא ציבורים שהם לא היו חלק מאיתנו, להביא אותם להיות חלק מאיתנו.
ובהרבה פעמים הצלחנו הצלחה גדולה. אנחנו מאמינים ואנחנו אופטימיים שנוכל גם להיות מצליחים גם בסוגיה החשובה הזאת. והערה האחרונה שלנו לפני שאני אסיים, עם כל החשיבות של נושא החרדים, יש אוכלוסיות נוספות מודרות במדינת ישראל, אנחנו חושבים שחייבים לעסוק גם בהם ברצינות רבה, כי בסופו של דבר, כל הדבר הזה, כפי שאמרתי בתחילה, מהווה אתגר למדינת ישראל והחברה הישראלית לשנים הבאות. אני כאן סיימתי ומחזיר את השרביט לפנינה להמשך ניהול של המושב.